גיא, יש כאן ספר. ספר? זה נראה לי כמו אלבום. אלבום ישן. אלבום עתיק. וואו. יואו. אני לא מאמינה. זה תמונות מקום המדינה. יואו. להקים מדינה זה נראה לי משימה מאוד מורכבת, כן. תראה את אלה, איזה חמודים. יואו. תראה, לא היה להם שום דבר, רק מדבר וחול. תראה את העגלות, איזה ישן זה. תראה את התינוקות. ותראה, כאן הם בהפסקת צהריים, הם שותים קפה, אבל אתה יודע מה הכי מדהים? מה? שהם נראים חדורי מטרה, מלאי אהבת ארץ ישראל. וואו. את יודעת שהם היו צריכים לייבש את הביצות? ברור שאני יודעת. זה לא ביצות רגילות, זה ביצות ענקיות. כן, היו המון ביצות בארץ ישראל. כן, ואתה יודע איך הם עשו את זה? לא. הם שתלו עצים, עצי אקליפטוס. אה, נכון. ככה הם יבשו את הביצות, נכון? נכון, זוכרת בשיעור? תראה מה זה. איזה חלוצים הם היו. מאוד ציונים. יש לי